שנה חיכיתי לשבת איתך באייטם הזה. אני כבר בוכה. אני כבר רוצה להתחיל לבכות. לא, האמת, זה גברים בוכים, לא בוכים. אני חושב שזה... אני חושב שזה קצת מיתוס, אבל... מיתוס שמה? שגברים לא בוכים בכלל. אבל תכף נכתוב את זה. לא, בוכים, אבל פחות מנשים. זה מיתוס. כן, לא, אבל אתה שאלה על מה הם בוכים. גברים בוכים על דברים רציניים. אנחנו רציניים, ברור. אנחנו שווה לבכות בשבילו. בדיוק, משהו, זה גם לא בכי, זה דמעה פה, דמעה שם. תמיר אשמן, מנהל הפורום ללימודי גברים, אוניברסיטת תל אביב. שלום לך. אהלן. הנה, בצפון קוריאה, בחור, חבל לך על הזמן. נערות של בכי. אבל זה לא בכי אמיתי. לא. מה זה בכי אמיתי? קודם כל, הבכי הוא לא הדבר המרכזי. הדבר המרכזי זה איך אנחנו הגברים, מתי יש לנו לגיטימציה להיעזר, לשתף, פחות להדחיק, פחות להיות מאופקים. אני קורא לנו המגדר המאופק, או המגדר שאינו יודע להיעזר. בכי הוא אחד האמצעים להיעזר, זה לא הדבר עצמו, זה כמו מטאפורה. כן. אבל השאלה שאנחנו, דרך אגב, אם אתה שואל על בכי, במחקר על הגבר הישראלי, אנחנו מגלים שהגברים בארץ מרשים לעצמם לבכות בשתי מצבים חברתיים בלבד. אתם יודעים להגיד לי מה? אז במות קרוביהם לא עלינו, ובלידת ילדיהם, זאת אומרת, בשתי מצבי קיצון... אז יש לגיטימציה לגבר לבכות? יש לגיטימציה. אבל תגיד, למה גברים בוכים פחות מנשים? קודם כל, ברמה המולדת, שעשו מחקרים, נגיד, על השלב של בשעה הראשונה לאחר הלידה, בנים ובנות בוכים אותו דבר בשעה הראשונה לאחר הלידה. הרבה יותר מזה, אני גידלתי ילדים, אני חושב בשנים הראשונות, הבן שלי והבנות שלי בכו בערך אותו דבר, משלב מסוים, הוא נהיה גבר. מעולה, אז אתה מתקדם שם, אתה בא ואומר לבן שלך, טוב, עכשיו כבר לא מתאים לבכות, מה שאתה לא תגיד לפעמים, אני לא אומר את זה, אבל מתי זה בשלב הזה? בדרך כלל, אני קורא לשנה הראשונה שזה גרייס פיריוד, שזה תקופת חסד, אנחנו תינוקות עוד מותר לנו. פחות או יותר מגיל שנה וחצי ואילך, כמו שאתה אומר, אבות, ולפעמים גם האימהות מתבלבלות בסיפור הזה, שאומרים לו מסרים כמו, אל תבכה, אתה בוכה כמו תינוק. כן, למה מה רע בזה? אני אומר את זה, אני בעצמי, אבל כאילו, תבכה על דברים חשובים, אל תבכה על שטויות. אז זהו, אז בדיוק המסע ומתן שאתה עושה עם הבנים שלך אחרי הרעיון, הם כבר לא בוכים, הכל בסדר, הם גדולים. זה לא טוב. זה לא רק המקום שהבנים, אנחנו אומרים לא לבכות, בעצם מה אנחנו אומרים להם? לא להביא תלות, לא להיעזר בתוך מערכות יחסים. ותשאלו את עצמכם מה צריך לקרות בחיים שלכם שתבואו להיעזר. אתם צריכים להיות יום שלם איתי בקליניקה ולפגוש גברים. אני לא מצליח להבין, אני אגיד לך, אני אקח את זה, סלח לי שיצר עולמי כעולם נמלא. אני למשל לא אוהב לעשות רעיונות אישיים, שכול, וקשה לי מאוד. כן. אני לא אוהב את זה שיורדות לי דמעות, אני מתעצבן, זה מבאס. למדת להתבייש? לא, לא מתבייש. אתה מתבייש, אתה גבר, אתה לא מוכן לבכות. בדיוק, ואני אגיד לך משהו, אני חושב שזה גם תלוי תרבות, אני חושב שבמזרח התיכון, במדינות פה, אנשים בוכים. אבל בוא נדבר על המחירים של זה. האשכנזים לא בוכים. זה גם המזרחים, הגברים המזרחים לא בוכים, אני חצי-חצי, אז אני גם מזה לא בוכה וגם מזה אני לא בוכה. בעין אחד, בעין אחד. אבל בוא ברצינות נשאל מה המחירים שגברים משלמים על ה... על האיפוק הזה. ובואו נדבר על מחלות פסיכוסומטיות, בואו נדבר על פריצת דיסק, בואו נדבר על התקפי זעם. איך גברים מבסטים את עצמם בעולם הרגשי? אנחנו מעודדים אותנו לבסט את עצמנו באמצעות אדרנלין, אבל יש הורמון ששוכחים ללמד אותנו, הבנים, שנקרא אוקסיטוצין. אז אתם יודעים מה עושה אוקסיטוצין? כן, זה בלידה וזה... אז זהו, זה מיתוס. מסתבר שגברים מפרישים יותר אוקסיטוצין מנשים בשגרה, אפילו ב-0.1 יותר. אבל האוקסיטוצין הוא זה שגורם לגברים לשתף במה שעובר עליהם. כלומר, אנחנו מלידה, אנחנו מגדר משתף. אתה צריך לבוא אליי לקבוצה במרכז גליקמן, קבוצת גברים, שמה קורה להם אחרי, איך הם לומדים מחדש להשיב לעצמם את היכולת לבכות, לדבר. אחרי שעה וחצי קבוצה הם עושים לעצמם עוד חצי שעה פרלמנט, רק לדבר על מה שהיה בתוך קבוצה. זה מיתוס לחשוב שאנחנו לא מדברים. אבל אולי בכוח אתה מנסה לעשות מאיתנו נשים. יש נשים, יש גברים, זה נולדנו שונה. זה טענה שהרבה אומרים, מתבלבלים ואומרים. אוקיי. זאת אומרת, אני מדבר על לצאת מגבריות דו-ממדית לגבריות רב-ממדית. אני לא רוצה להיות פוסטר של גבריות הגבר, שבא הביתה מנוכר לילדים, עושה איזה אינהון, לא מתעניין באף אחד, לא מתעניין עם איזשהו משהו כזה. זה הקיצוניות. לא, אבל זה הקיצוניות של הדו-ממדיות של הגבריות. גבריות, מה שנקרא, גבריות בת זמננו, היא כבר עייפה מהגבריות של השותקת, הצינית. אתה יודע כמה גברים רוצים לדבר על מה שעובר עליהם? דרך אגב, נתונים עצובים. גברים מתאבדים בערך פי 5 יותר מנשים בשלב הגירושים. גם במות... בגלל אותה סיבה, כי הם שומרים הכל בפנים. אנחנו לא יודעים להתאמך. איזה מערכות תמיכה יש לגברים? איזה מערכות תמיכה? לא, אבל הם יבואו ויגידו,
אחר, אוקיי, זה נובע גם בגלל שאין מערכות תמיכה, וגם בגלל שכל ה... בעצם באותו רגע, הגבר מרגיש שכל העולם נגדו, גם מבחינת החוק וכו'. זה לא אבל השאלה, אני רוצה לקחת אותך למקום אחר, כדי שנדע, הרי אנחנו פה באמבטיה, במעבדה קטנה מאוד. איך זה בהשוואה לשאר העולם? כלומר, ההנחה שלי שמדינות, בוא נקרא לזה ככה, כמו, שזה כמו, כמו בשלב שטונדה, שמדינות יותר חמות, לטיניות, סלש מזרחיות, אני לא יודע איך תקרא לזה, לעומת מדינות מערביות. לא בטוח. לא בטוח. בוא נסתכל לשירות בתי הסוהר הישראלי, ואנחנו נראה שבהרבה ארצות בעולם, רוב האסירים הם גברים. אנחנו מאוד... לא, השאלה אם אתה יכול לתת דוגמה של מדינה בעולם ששונה מאיתנו מאוד, ושם הגברים... כולם בוכים, אז אני חייב להגיד שרמת המאמנות שלי היא לדבר על הגבר הישראלי. כגבר ישראלי, קל לי להבין אותנו. אין לי איזה מנדט לדבר מה המסלול שגבר איטלקי עובר. אני גם לא רוצה להגיד שהגבריות בארץ היא במצב הכי קשה. אני חושב שאם נלך 70 קילומטר דרום, הצפון, המזרחה, מצב הגבריות בעולם הפטריארכלי הוא במצב הרבה יותר קשה מהגבריות הישראלית. עצם זה שתוכנית כזאת מתקיימת, ואתם מזמינים אותי לדבר על זה, זה כבר איזה סטיית תקן במזרח התיכון. אפשר לדבר על הגבריות הישראלית. במזרח תיכון, ואתה יודע שהולכים אצבע באצבע, אבל אנחנו חייבים לסיים. וואלה, זהו, מה? רק התחלנו. הבאנו את ההתחלה. תתחילו לבכות. עכשיו. תתחילו לשתף. הם בקונטרול בוכים כבר. זהו. תודה רבה לך. אתה מוכן לתת לי לקרוא פרומטר להיפרד. זו תוכניתנו, זהו, נגמר תוכניתנו לערב זה. אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו. תיארות של כאן חדשות ביוטיוב, וגם בתערוב והסימון של כאן. לעדכונים שוטפים יקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. ועכשיו, ערב טוב למואב ורדי.